מקום מכבד את המשפחות מכל הלב. אנחנו כולנו פה, כל מי שנמצא פה אוהב אתכם, תומך, מחזק. וכשפניתם אליי בנושא של הטורניר, אני חושב שאין מקום יותר נכון להנציח את זכרם בטורניר כזה, שבסופו של דבר אני מאמין שמסתכלים עלינו מלמעלה ורואים ואומרים וואו. Talking about us, keep talking about love. I really don't fuck too much, okay. Really ain't y'all too much, okay. Talking just fall through what's okay. Give me the Eddie and I'm on the way, yeah, yeah. We can't waste no time. Wasn't in fighting, yeah. Fighting, yeah. גאווה גדולה מאוד, באמת מעבר להנצחה של איתם ותומר היקרים, הערך המקודש הזה, אנחנו ראינו כמה הספורט הוא מחבר, מחבר בין חברים, מחבר בין עולמות, מחבר בין קבוצות כדורגל, מי כמונו יודעים איך שתי קבוצות שונות נלחמות אחת בשנייה, איך זה מחבר, והחיבורים האלה אני מקווה ואני נושא תפילה שהם גם ימשיכו בזירה הארצית, כי שבט אחים גם יחד. זה מה שהם היו רוצים, יום כזה, יום שמח, בחוץ, לשחק כדורגל, חברים ומשפחה, כולם ביחד. היו שניהם ילדים שמחים מאוד, מאושרים, חברותיים מאוד, ויום כזה זה חד משמעיהם. Cause too much. I really ain't pressed. I spent.